ההבדל בין עומס לבין לחץ. עומס זה נתון אובייקטיבי. עומס זה מספר הדברים שאני צריך לעשות חלקי המשאבים שלי. כלומר, אם אני צריך לעשות 4 משימות, כל משימה לוקחת שעה, והמשאבים שלי זה זמן ויש לי רק 3 שעות, אני בעומס. מוכנות? עומס זה דבר טוב. אתה רואה אנשים באזור גיל ה-50, שכירים, את העבודה הם כבר עושים ברוורס עם עיניים עצומות. העבודה משעממת להם. החיים הופכים להיות מאוד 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 רגועים. יותר מדי רגועים. פעמיים בשבוע הם עושים פילאטיס, מדי פעם הם יוצאים לסרט. אתם יודעים מה קורה אחר כך? ירידה קוגניטיבית. כי המוח שלנו הוא איבר כמו ככל האיברים, הוא חסכני. אם לא משתמשים בו, הוא מפנה אנרגיות למקומות אחרים. היכן נמצאת הבעיה? במונח לחץ. מה זה לחץ? לחץ זאת חוויה סובייקטיבית. זה משהו שאני מרגיש. כלומר, שימו לב למשפט שאני אומר עכשיו. אתה יכול להיות באפס עשייה ועדיין להיות מאוד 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 לחוץ. ואתה יכול להיות בעשייה מטורפת ולא להיות לחוץ בכלל.